שלום, היום אני רוצה לדבר איתכם קצת על בטיחות. למעשה תחילת הדרך של התינוק ברכב מתחילה בסלקל. סלקל צריך להביא לבית חולים על מנת שנוכל לקחת את הילד בבטחה. סלקל מגיע בצורה כזאת שהוא תמיד יותקן ברכב עם הגב לכיוון הנסיעה על מנת להגן על הגוף של הילד בעזרת המשענת ולא בעזרת הרצועות. הסלקל של דוקטור בייבי הוא סלקל איזופיקס. סלקל איזופיקס הוא למעשה הדרך הבטוחה ביותר לנסוע עם הילד שלכם ברכב. הבסיס של הסלקל מגיע בצורה כזאת שהוא יושב על המושב, יש לו תמיכה למשענת ועוד רגל שיורדת לרצפה של הרכב. והדבר השלישי הוא למעשה חיבור שברכבים 2002 והלאה. שתי לולאות שאליהם מתחבר הבסיס בקליק, אין צורך בשימוש ברצועת בטיחות. החיבור לבסיס מאוד פשוט ונוח, פשוט בעזרת הידית נשלף בצורה כזאת ושמים אותו כך. מגיע עם ריפוד פנימי בד נושם שהילד לא יזיע בתוכו. סלקל איזופיקס הוא למעשה הסלקל הבטוח ביותר שקיים לכל הדעות. חברת דוקטור בייבי היא החברה היחידה בארץ עם תו תקן ולא רק אישור של מכון התקנים. בנוסף, במידה והילד נרדם בסלקל, אין צורך להעיר אותו בשביל להעביר אותו לעגלה. יש אפשרות להעביר את הסלקל עם הילד ולנעוץ אותו לכל אחת מהעגלות של דוקטור בייבי.